היי גלי, ברוכה הבאה לספא עברייה. ספא מקווה עברייה זה המקום הראשון מסוגו בעולם ובארץ, שמשלב גם ספא וגם מקווה. המתחם בעצם מיועד לנשים, לנשים בלבד. פעם לא הייתי במקווה, ובאמת שמעתי סיפורים די טראומטיים. פה אנחנו מכינים את הכלה או את הטובלת לטבילה שלה. הכלה שמגיעה לפה לא צריכה להביא את הכלום, לא רק הכלה, הטובלת. כל אישה שמגיעה לפה מגיעה כמו שהיא. כאשר הטובלת מוכנה וסיימה את כל ההכנות שלה, אז היא מזמזמת פה, הבלנית. יודעת שהיא מצפה ליציאה ופותחת את הדלת מהצד השני. בצורה הזאת אנחנו מונעים את האפשרות שייכנסו שתי נשים בבת אחת למקווה. המקווה מיועד לאישה אחת. בוא נדבר קצת על דברים מטרידים, אוקיי? כל כמה זמן מחליפים פה את המים? כל יום. המקווה עומד בתקנים הכי מחמירים של משרד הבריאות, כל מקווה בת והמקווה הזה בפרט. יש כאן בדיקה יומיומית של איכות המים. הרבה פעמים קלות שמגיעות לכאן, הן מגיעות עם איזושהי סטיגמה מסוימת על הנושא של המקווה, עם איזשהו חשש מאוד גדול, עם איזשהו פחד. וברגע שהן נכנסות לכאן, הן נכנסות בעצם לעולם אחר, והן פשוט יוצאות נרגשות, מאושרות. בגלל שהאישה טובלת במים, היא צריכה להיות, להתחבר עם המים בצורה שלמה, כמו עובר ברחם, בלי להקל ציפורניים ובלי כל מיני איפור על הפנים. ממש להיכנס כולך נקייה לתוך החוויה הזאת, לתוך הטבילה הזאת, להיות כולך במים ולצאת טהורה חדשה. המטרה שעמדה לנגד עינינו היא לקרב את נשות ישראל למצוות טהרת משפחה, מצווה חשובה. זה משהו שהוא הכרחי בערב החתונה. גם המקווה הזה, כמו מקווה סטנדרטי של הרבנות, הוא מקווה שנבנה על פי כל כללי ההלכה. אבל השוני הוא בעצם לקחת את כל הטרנדיות ואת העיצוב הכי עכשווי עם קדושה וטהרה ומקווה שאין שום סיבה לא לשלב ביניהם. וכל הדברים האלה בעצם מאפשרים לחוויה הזאת להיות חוויה אחרת, חוויה טהורה וחוויה רוחנית.